במשך רבע שעה לעזוב ולפנות מקום. אם הייתי שוקלת לעשות בנג'י, נראה לי שאני הייתי נמנית מאותן אנשים. פחד אלוהים, אף פעם לא הבנתי את זה, אבל אתה יודע, לך תדע. אז איתנו כבר עכשיו פרופסור דוד לוריה ודוקטור צחי שרוני, ומיד נשוחח איתכם. אבל לפני הכל נצא דרך עם פרופסור טל בירון, שנטל מנהלת היחידה לרפואת האם והעובר במרכז הרפואי מאיר כפר סבא. בוקר טוב. בוקר טוב. אז לפני שנבין יתרונות אל מול חסרונות, בואי תספרי לנו מה אומר ביות מלא. או מה זה בכלל ביות? או מה זה ביות? ביות מלא זה השם היפה שאנחנו מדברים בו היום, כשאנחנו מדברים על אמא ותינוק ביחד, אחד עם השני, אחרי הלידה. ובעצם זה הדבר הכי טבעי בעולם. תינוק היה בבטן של אמא 9 חודשים, נולד, ומה יותר טבעי מלהיות איתו? שנמשיך להיות איתו. ברצף מלא. אבל עד לפני כמה שנים, זה לא היה מובן מאליו. נכון. נכון? נכון. אז מה השונה היום? זה טוב שהשתננו, וטוב שלמדנו להקשיב לנשים. וטוב שאנחנו יותר פתוחים לכל מה שנכון בעצם. זאת אומרת, הדבר הזה בא מהנשים שרצו להיות עם הילד שלהם כל הזמן? מה שמעניין זה שזה שילוב. גם נשים רצו להיות עם הילד שלהם, אבל גם הרבה מאוד מחקרים מראים שבעצם הדבר הנכון לאימא זה להמשיך ולהיות עם התינוק שלה, והדבר הנכון לתינוק זה להמשיך ולהיות עם אימא שלו. הוא יונק טוב יותר, הוא מתפתח טוב יותר, הוא חשוף לחוויה הורית ראשונית נכונה יותר. וגם להורים, תחשבו מה זה לבוא הביתה פעם ראשונה עם התינוק שלכם ולהכיר אותו בעצם בבית. בפעם הראשונה הוא כל הזמן איתך. לבד. הרבה יותר הגיוני, נכון? הרבה יותר הגיוני להיות עם התינוק למעשה מהרגע הראשון, ללמוד להכיר אותו, לנסות לטפל בו, כשבעצם יש ברקע השגחה רפואית ועזרה לכל שאלה, לכל תהייה. זה דבר שהוא גם נכון וגם נעים יותר. אז למה לקח כל כך הרבה זמן להגיע לשם? לקחו הרבה תהליכים, אנחנו כבר הרבה שנים שם, אבל גם לנושא של הביות המלא היו הרבה שלבים. בבית חולים מאיר יש ביות מלא שנים רבות מאוד. השינוי העכשווי עכשיו הוא הנושא של אפס הפרדה, שזה עוד צעד אחד מעבר לביות מלא. מה זאת אומרת? למעשה, אפס הפרדה אומר לא להפריד בכלל בין האמא לתינוק. כבר בחדר לידה, התינוק מונח על הבטן של אמא שלו. למעשה, את כל הטיפולים ואת כל הקבלה שלו מבצעים בסמוך ליולדת. התינוק והיולדת עוברים ביחד. כמקשה אחת. לגמרי. יש מחלקות שכבר ממש ערוכות לזה, יש מחלקות שעדיין לא. אצלנו בבית החולים מאיר, נכון לעכשיו, אנחנו מטפלים באמא ובתינוק ביחד בצורה שנקראת דיאדה. יש אחות אחת שמטפלת גם באמא וגם בתינוק, מתוך הבנה מלאה שהם למעשה ממשיכים להיות כמשפחה. ומה זה ביות חלקי? כי גם זה משהו שמתאפשר, ויש אימהות שאולי צריכות לנוח רגע. נכון. בעיקר אחרי לידה מאוד מאוד קשה וסוערת, ואולי גם לא. אז מה זה אומר ביות חלקי? מתאפשר, ולא רק מתאפשר, אלא מאוד חשוב. צריך לזכור שהדבר הכי חשוב בסופו של דבר זה הבטיחות של האימא והתינוק. לא כל תינוק יכול להיות עם אימא שלו כל הזמן, יש תינוקות שזקוקים לטיפול ולעזרה. לא כל אימא יכולה להיות עם התינוק שלה כל הזמן, כי חלק מהנשים באמת, כמו שאמרת, עברו לידות קשות יותר, עברו ניתוחים, צריכות השגחה, צריכות מנוחה. לפעמים גם המעבר בפן הרגשי, ולא רק הפיזי, הוא מעבר שהוא קשה מדי משום דבר לכל הזמן. נכון. אז ביות חלקי מתאפשר למעשה על בסיס שעתי, שהתינוק יבלה עם אמא שלו. איפה נכנס האבא לכל הסיפור הזה? כבר אני אומר, הכי נכון זה הביות הגמיש, שבו בעצם כל אישה יכולה לבחור את מה שהכי מתאים לה, וזה למעשה מה שאנחנו הכי מנסים לעשות. מקסים. לא כל אחת אותו דבר. רפואה מותאמת אישית להם ולילוד. איפה נכנס האבא? זה לא תמיד אבא, לפעמים זאת בת זוג, לפעמים זה בן זוג, לפעמים זה אבא. היום אנחנו פתוחים לכל סוגי המשפחות, ולכן למעשה היולדת... פרטנר, הייתי צריך להגיד, כן. למעשה היולדת, שהיא מרכז עולמנו כגניקולוגים, היולדת בוחרת את המלווה או המלווה שלה, שנמצאים איתה למעשה כל הזמן, גם בלידה, גם אחרי הלידה, מותר להתחלף, מותר לפעמים להיות יותר ממלווה אחד. הרבה גמישות ופנים ליולדת, בסופו של דבר זה טוב גם לאימא, גם לתינוק, לכל המשפחה החדשה והמתרחבת. אני חושב שזאת גישה פנטסטית שמשלבת את הטוב להם, הטוב לילד, ובסך הכל כולם יוצאים מאושרים. אני לא רואה כאן שום מכשלה ושום מגבלה. גם אני לא, אבל אולי יש. מה החסרונות? אני לא רואה מגבלה, אני מסכימה איתכם. הדבר הכי חשוב שנזכור זה לא להיות פנאטים. וההורות היא לאורך זמן. ולכן כל מיני טרנדים שנכנסים, כמו אפס הפרדה, כמו הנקה, זה לא רק טרנד, זה חשוב וזה נכון. אבל מי שלא יכולה ולוקח לה עוד כמה ימים להחלים, או להתחבר לתינוק שלה, או לעשות את המעבר הזה, זה בסדר גמור. הורות זה לכל החיים. זה מרוץ מרתון ולא ספרינט. הקמת את זה מדהים. לקחת מכל גישה מה שמתאים לך באופן אישי, או לך. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. אנחנו נעבור לנושא הבא. שלום לפרופסור דוד לוריה. אתה מנהל את יחידת הפרעות הקצב והקוצבים.